יאללה, קיבלנו אישורים להתחיל לבנות. לא ככה, לא ככה. יאללה, בוא נמשיך לבנות. רוס, אני לא בטוח. חבר'ה, תעצור אתה, תהרוס את הבניין ליד. רוס, רוס. הוא לא משתלב טוב. תקשיב לי. אתם הורסים לי את הבניין. למה אני משלם לכם? מה זאת אומרת? קיבלנו אישורים. 60 קומות, יש אישורים, המהנדס כאן, איפה המהנדס? הנה, כאן, כאן, המהנדס פה. יש אישור? מי זה המהנדס? לא, אין אישור. רגע, רגע, יש פה שוטר. יש פה שוטר. יש פה שוטר. הלו, אפשר לראות רישיונות, בבקשה? אפשר לראות רישיונות, בבקשה? מה זאת אומרת? אני רוצה לראות רישיונות עכשיו. איפה? מה זאת אומרת אני רוצה לראות רישיונות עכשיו? תראה לי רישיונות. תגיד לי, מאיפה אתה באת? אתה עובד זר? אתה נראה לי עובד זר. מאיפה באת? אתה באת מתאילנד. בוא, כמה כסף אתה רוצה? יאללה, תביא איזה 500, 600. שים 500, 600 בכיס, לא ראיתי כלום. יאללה, את כל הארנק, יאללה, בסדר. אף אחד לא ראה שום דבר, חברים, אף אחד לא ראה שום דבר, אה? אין לו שום אישור. קדימה, קדימה, להמשיך לבנות.